האינטרקום שוב לא עובד וכל אחד יכול להיכנס? הגיע הזמן להחזיר את הביטחון לדלת הבניין. התקדמו לאינטר-QR. האינטרקום החכם והמתקדם בעולם, שעושה לכם את החיים להרבה יותר בטוחים, נוחים ומשתלמים. ללא חוטים, ללא חיווטים, ללא פאנל בכניסה וללא יחידה בדירה. מהיום כל מה שצריך זה שלט עם QR קוד. ואת שאר העבודה תעשה עבורכם אפליקציה חכמה המותקנת בסמארטפון שלכם, גם באנדרואיד וגם באייפון. האפליקציה תאפשר לכם ליהנות ממגוון פעולות חכמות, לפתוח את דלת הכניסה לבניין או למשרד מכל מקום שתרצו, אפילו אם אתם לא בבית או במשרד. מצלמה המאפשרת לכם לצפות באנשים המצלצלים בדלת הכניסה לבניין. לשלוח מראש לינק יהודי וחד פעמי המאפשר לאנשים לפתוח את דלת הכניסה אם לא תהיו זמינים. וליהנות גם ממגוון פתרונות המיועדים לאוכלוסייה המבוגרת. אינטר-QR מהווה פתרון מושלם לוועדי בתים ולמשרדים בזכות התקנה מהירה, עלות נמוכה ואחריות לחמש שנים. אז התקדמו גם אתם לאינטר-QR ותיהנו מכל היתרונות כמו אלפי בתי אב בארץ ובעולם.